מהכנסת. עופר כסיף, שבלי בושה, הוא עוד אומר, אני עוד אחזור. כלומר, אם אני מבין נכון, אני עוד אחזור להרביץ לשוטרים. לשוטרים? כאילו, הוא אומר את זה, וסבבה, ושקט. וחבר כנסת אומר, אני אחזור להרביץ לשוטרים. ושקט, מה, מה? אתם יודעים אבל למה? כי ההתקלות הקודמת שלו עם שוטרים, שהוא יוצא, הנה, אפשר לראות את זה, ופשוט נותן לו שוטר מכה בראש, נגמרה בלי כלום. אם האיש הזה היה יושב עכשיו, עם האזיקים, במשך חודש, בערכות מעצר, יש מצב שהוא לא היה זכוח ואומר, אני אחזור להרביץ לשוטרים.